שלום לכולם, אנחנו פה בשיעור הקבוע, מסכת מגילה, שיעור מספר 33, דף י"ז עמוד ב', והגמרא מביאה מקור לדין שגם בתפילה, אם אומרים למפרע את ה-18 ברכות, כן, הקדמת ברכה אחת לשנייה, אז זה פוסל. שואלת הגמרא, תפילה מנהלה, מאיפה למדנו את זה, שלמפרע לא יצא? מביאה הגמרא דתניא, שמעון הפקולי, היה מוכר צמר גפן, צמר גפן זה פקולה, הסדיר 18 ברכות לפני רבן גמליאל על הסדר. אז הסדר שאומרת הגמרא תבאר ביבנה. אז עם אלה, בגלל שהסדר של הברכות, הגמרא מוכיחה את זה מהפסוקים, צריך להתפלל דווקא בסדר הזה ולא לשנות. אז אחרי מפה לומדים שאסור למפרע. דעה נוספת אמר רבי יוחנן ואמרלה במתנית התנה, שנו את זה בברייתא, 120 זקנים שהם אנשי כנסת הגדולה, ובהם, זאת אומרת ביניהם היו כמה נביאים, הם תקנו 18 ברכות על הסדר. אז לפי הברייתא הראשונה זה שמעון הפקולי, לפי הברייתא השנייה זה 120 זקנים ובהם כמה נביאים. לא חייב להיות שזה מחלוקת, יכול להיות שזה, הגמרא תסביר בהמשך שזה לא מחלוקת. מה הם קבעו? את ה-18 ברכות. הסדר של ה-18. את ה-18 ברכות עצמם גם כן. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מניין שאומרים אבות? מאיפה יודעים שהברכה הראשונה מזכירים בה את האבות, שלושת אבות שנאמר? אז הגמרא פה מביאה את הפסוק, את המזמור כ"ט בתהילים. מזמור כ"ט בתהילים, יש בו 18 אזכרות של שם השם. כנגד, מה זה מזכיר לכם? כנגד 18 ברכות ב-18. אז ההזכרה הראשונה של שם השם כתוב, אבו להשם בני אלים. מי זה בני אלים? עם ישראל שהוא בנים של האלים. האלים זה חזקים, כן? אלי הארץ, חזקי הארץ. אז הכוונה שתזכירו לפני השם את הזכות אבות. אז עם אלה שזה השם השם הראשון בפסוק, לכן ברכה ראשונה מזכירים את האבות. ומניין שאומרים גבורות, כן? שנאמר, אבו להשם כבוד ועוז. הברכה השנייה נקראת גבורות. למה היא נקראת גבורות? כי זה גבורות השם שהוא מוריד את הגשם. זה ברכה שמדברים על הגשם. מזכירים את הגשם, משיב הרוח מוריד הגשם. ממילא הברכה הזאת נקראת גבורות. אז כתוב בהזכרה השנייה, אבו להשם כבוד ועוז. מה זה כבוד ועוז? תזכירו את הכבוד שלו ואת העוז. עוז זה גבורה, כמו שכתוב השם עזוז וגיבור. אז לכן בברכה השנייה מזכירים את הגבורות. ומניין שאומרים קדושות, ברכת אתה קדוש, שנאמר, אבו להשם כבוד שמו, השתחוו להשם בהדרת קודש. כבוד שמו זה קדושת השם, כמו שכתוב בהדרת קודש. בסדר? אז שלוש ברכות ראשונות, הבנו, אבות, גבורות וקדושות. אנחנו בדרך כלל קוראים לזה קדושה. טוב, עכשיו הגמרא... כן, אומרת הגמרא, אומר ראו לומר בינה, מה זה בינה? ברכת אתה חונן לאדם דת ומלמד לאנוש בינה, למה היא אחרי קדושה? אומר ראו בינה לומר אחר קדושה, שנאמר, כתוב פסוק בישעיה, והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל יעריצו, וסמיך למיד אחרי זה כתוב, וידעו תואר רוח ריבינה, אז הנה נשמחה ברכת הבינה לקדושה, כמו בפסוקים שם. איפה זה? בישעיה, ישעיה כ"ט, פסוקים כ"ג וכ"ד. ומה ראו לומר תשובה, ברכת השיבנו, אחר בינה, נכתיב, כתוב בישעיה, ולבבו יבין, ושב ורפא לו. אז יבין, זה בינה, ושב, זה ברכת התשובה. אז לכן, סמכו את הבינה לתשובה. שואלת הגמרא, יאחי, אם ככה לומדים מהפסוק הזה, אז הנה, כתוב ורפא לו, אז בוא נסמיך את הרפאנו לברכת שיבנו עליך, ברכת התשובה. יאחי, למה רפואה בתרד את תשובה? אז למה אנחנו מפסיקים עם ראינה בעוניינו, כן, ברכת הגאולה? אומרת הגמרא, לא סל כדעתך, נכתיב, יש פסוק אחר שכתוב בישעיה, אני קורא את כל הפסוק, יעזוב רשע דרכו וישעה במחשבותיו, וישוב אל השם, וירחמיהו, ואל אלוהינו כי הרבה לסלוח. אז הנה רואים שאחרי התשובה, יש את הסליחה, לכן סידרו את ברכת סלח לנו מיד אחרי השיבנו, ורק אחרי זה את הרפואה. וגם את הגאולה, כן? שואלת הגמרא, יש לך פה שני פסוקים, אז למה החלטת שזה הפסוק הנכון וזה הפסוק הלא נכון? מה זה השרירותיות הזאת? שואלת הגמרא, ומאי חזית דסמכת סמוכה, למה אתה סומך על הפסוק, וישוב אל השם ורחמיהו ואלינו כרבה לסלוח? תסמוך על הפסוק, ושב ורפא, תסמיך את הרפואה לתשובה. אומרת הגמרא, יש עוד פסוק, אז זה נותן קונטרה,
כתיב קרא, כתב קרא אחרינה, פסוק אחר, בתהילים, הסולח לכל אבונויכי, הרופא לכל תחליוכי, תחליאחי, הגואל משחת חייכי. זאת אומרת, אז אתה רואה, הנה, סלח לנו, ואז אחרי זה אתה רואה את הרפואה, אחרי הסליחה, ואחרי זה יש את הגאולה. אז לכאורה, אנחנו רואים את הגאולה אחרי הרפואה, לפני הרפואה. פה בפסוק כתוב את זה אחרי זה, והגמרא לא מדברת על זה. שמתם לב? כתוב פה הגואל משחת חייכי. כן, אז אצלנו, אז יש פה אלה שלא גרסו, יש כאלה שלא גרסו את זה, אז בואו לא נגרוס את זה, בסדר? לא נגרוס את זה, הגמרא תתייחס לזה עוד מעט לגבי הגאולה, למה היא באמת נמצאת בברכה השביעית, הגמרא תדבר על זה. אבל לכאורה לפי הפסוק פה, מה? גאולה לפני בתפילה, רפואה אחר כך. טוב, אומרת הגמרא, לממרה דגאולה ורפואה בתר סליחה היא, מה אתה אומר לי שהגאולה ורפואה זה אחרי הסליחה והכתיב ושב ורפא לו? אז מה רואים פה? שהרפואה איך היא באה? על ידי התשובה. קודם כל תשובה, אחרי זה רפואה. אז למה אנחנו אומרים איזה אחרי סליחה, כן? אומרת הגמרא, ההוא הרפואה שכתובה בפסוק ושב ורפא לו, לאו רפואה דת החלויים היא, אלא רפואה דת סליחה היא. זה לא רפואת הגוף, אלא רפואת הנפש. מה שאין כן, הפסוק, שאנחנו מבקשים בברכה, זה בעיקרון רפואת הגוף, ולכן אנחנו סומכים על הפסוק, הסולח לכל אבונוכי, הרופא לכל תחליוכי. מבקשים להסתיים בעצם. בפשטוס, כן, רפאנו השם ונרפא, כן. אבל לכאורה, זה לא רפואה של סליחה. כן? הנה, אומר רבי יעקב אלגזי, או יוסף אלגזי, אני לא זוכר, אומר, מכאן מוכח שאותם שאומרים ברכת רפאנו ועלה ארוחה ומרפא לכל תחוליי נפשנו, אז זה טעות, כי הברכה הזאת אנחנו רואים, זה רפואה של תחלואים, לא רפואה של סליחה. טוב. מי אומר את זה? זה אומר רבי יום טוב אלגזי. לא, אבל מי אומר? ספרדי? זה הנוסח שמופיע, אני לא זוכר שיש מישהו שאומר את זה האמת, אבל כנראה שהיה נוסח כזה, לכל תחלואי נפשנו. טוב, עכשיו ממשיכה הגמרא, אומר ראו לו, אומר גאולה בשביעית, אומרים ברכת גואל ישראל בשביעית, הרי מקודם ראינו בפסוק מה כתוב, הסולח לכל אבונויכי, הרופא לכל תחלויכי, ואז הגואל משחת חייכי, אז איך אתה מקדים את הגאולה לרפואה, למה היא דווקא בשביעית, אומרת הגמרא, אמר רבא מתוך, יש קבלה ביד חכמים, שעתידין להיגאל בשביעית. עם ישראל עתיד להיגאל בשנת השביעית. מה זה שנת השביעית? שנת השמיטה. לפיכך, כבאו בשביעית. אז לרמז על זה שסידרו את הברכות, סידרו את גואל ישראל בברכה השביעית. ממילא, אז ככה הכל מסתדר. למרות שבעצם הברכה של גואל ישראל, רנה ועוניינו וריבה רבנו, זה לא ברכה על גאולת ישראל מהגלות, אלא ברכה על הצרות, על הצרות בכללית. למה? כי יש אחרי זה ברכות על ירושלים וכו', כן? מקבל שמחה מול ישראל, ככה רש"י מציין. אבל עדיין, הגאולה, הגאולה שמצפים לה, היא קורית בשביעית. טוב, אומרת הגמרא, איך אתה אומר לי שזה בשביעית? ואמר מהר, למדנו בברייתא במסכת דרך ארץ, זוטה. כתוב שם, בשישית קולות, בשישית בשנת השמיטה יהיו קולות, זאת אומרת יצא שמועות שמשיח בן דוד בא, או קולות של תקיעת שופר, כמו שכתוב, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, בשביעית יהיה מלחמות בין ישראל לגויים או בין הגויים עצמם, ובמוצאי שביעית בן דוד בא. אז מתי נגלים? מוצאי שביעית זה השמינית. אז למה את אמרת לי שהגאולה בשביעית ובגלל זה תקנו את הברכה בשביעית? מיישבת הגמרא, מלחמה נמי, התחלת את הגאולה היא מלחמה, שאתה רואה מלחמה, שתדע, זה גם התחלת הגאולה, אז עם אלה, הגאולה תתחיל בשביעית, כי המלחמה תהיה בשביעית, לכן תקנו את הברכה בשביעית. יש איזה, באמת, רציתי להדפיס, לכן שאלתי אותך אם יש מדפסת, הרב קוק באורן מדבר על זה, שהמלחמה, שיש מלחמה בעולם, מתעורר את משיח, ומתעורר את רצון וזמיר, זאת אומרת, הוא כותב את זה מלחמת העולם הראשונה. כן, אז מלחמה, שרואים מלחמות לפעמים בעולם, זה רע מאוד. מלחמה זה מאוד רע, אנשים נהרגים, חפים מפשע, אנשים וילדים, וצריך לדעת שזה מעורר דברים, זה מחיש משהו, זה מחיש כל מיני תרחישים, כל מיני פרוסס כאלו. הנה, רואים פה בגמרא מפורש, מלחמה נמי, התחלת את הגאולה היא. אתה רואה רק את המלחמה, את האנשים שנהרגים, אבל יש גאולה אחרי זה.
ומה ראו לומר רפואה בשמינית, ברכת רפאנו, מבארת הגמרא, אמר רבי אחא, מתוך שניתנה מילה בשמינית, מתי עושים ברית מילה ביום השמיני, שצריכה רפואה, לפיכך קבוע בשמינית. אחרי שהתינוק מלאים אותו, הוא צריך לרפואה, כן? אכן עושים לו כל מיני דברים של רפואה. אז עם אלה, לכן, אז תשימו לב, שאנחנו מבקשים הרפואה, בעצם הברכה העיקרית זה בשביל, בשביל הברית מילה, תינוק שמלו אותו. זה מאוד מעניין, כי לפי מה שאני אמרתי ברוחה, כן? אני אומר שבאלפייה השביעית, בעצם המציאות נחרבת, כאילו הכל נחרב, ורק בשמינית, זה בעצם העולם הבא. כאילו. תדבר על האלף, השביעי והשמיני. נכון, כן. אלף השביעי. כן. אז אני אומר, אז, כאילו, זה מסתדר עם מה שאני אומר פה. פה מדברים אבל על השמיטה, אתה מבין מה אני מתכוון? לא על האלף. פה מדברים שנות השמיטה, שיש שמיטה כל שבע שנים, אז השנה השביעית, שנה השמינית, לא מדברים על זה, אבל אפשר להשוות את זה, אפשר לומר שזה הכוונה, מה שמדברים פה זה על ה... לא, מדברים על המוצאי שביעית, לא מדברים על המוצאי אלף השביעי, אלא מדברים על המוצאי שביעית במניין השמיטות, שאנחנו מונים כל שבע שנים, שיש שנות השמיטה, זה הכוונה. בסדר, לא נורא. שנה שעברה, נכון? שנה שעברה. כן, נכון. אז עכשיו זה מוצא שביעית, אפשר לומר. מוצא שביעית, כן. כן, כן. הרפואה מגיעה, חברים. כן. אז למה באמת, אומר הפוקד הקרים, זה רבי צדוק הכהן מלובלין בעוד ד', אומר, הרי יש הרבה חולאים שצריכים רפואה, אז למה דווקא בגלל המילה שמו את זה? הוא אומר, עיקר עניין הרפואה זה בשביל המילה, שהרי אם לא יעברו עבירות, לא יהיו איסורים ומחלות ולא יזדקקו לרפואות. נמצא שיסוד הרפואה, היא לריפוי חיתוך אורלת הנימול בשמיני. זאת אומרת, מה זה האורלה שחותכים אותה? זה בשביל שבן אדם יקיים את מצוות השם, זה המצווה הראשונה שהוא מקיים, כן? אז עם אלה זה בא להראות שאם מקיימים את המצוות, אז יש רפואה כבר, לא יהיה מחלות. טוב, ומה ראו לומר ברכת השנים, מברך השנים בתשיעית, אמר רבי אלכסנדרי, כנגד, שם מעניין, אלכסנדרי, כן, לא, שם לא יהודי, אבל זה כנראה זה גם המורה שהיה במצרים, היה במצרים, מותנה, או המורה. אלכסנדר. כן, על שם אלכסנדר, אלכסנדר המוקדון. כן, כן. כנגד מפקיעי שערים, מה זה מפקיעי שערים? סוחרים שדבועה שמייקרים את השער שקבוע בשוק, מפקיעים שערים. דכתיב, כתוב בתהילים פרק י' שבור זרוע רשע. ודוד המלך מדבר שם על רשע שמפקיע את השערים וגוזל את הממון של העניים. כי מי שנפגע מזה זה בדרך כלל העניים. אז עם אלה, מפקיע שערים, כן, מעלים את המחירים יותר מהרגיל ומה שצריך. אז דוד המלך ביקש שהקדוש ברוך הוא ישבור את הזרוע של הרשע. מה הכוונה? ודוד המלך ביקש שהקדוש ברוך הוא ייתן שפע של תבואה ואז הוא לא יכול להפקיע את השער. כי אם יש הרבה סחורה בשוק, אתה לא יכול להפקיע את השערים, כן? לכן דברים שיש אותם הרבה, אז הם מאוד זול. מאוד זולים. ודוד כי אמרה שהוא ביקש את הבקשה הזאת, בתשיעית אמרה. הוא אמר את זה במזמור תשיעי של תהילים, למרות שאצלנו זה במזמור עשירי, מזמור י'. אבל הגמרא במסכת ברכות אומרת שאשרי האיש ולמה רגשו גויים, זה בעיקרון מזמור אחד שחילקו אותו אחר כך. בסדר? ומה ראו לומר קיבוץ גלויות לאחר ברכת השנים? לכתיב, כתוב בחזקאל, קראנו את זה לדעתי בהפטרה שעכשיו קראנו, וזה כבר אפילו התגשם. אז זה מאוד נחמד לקרוא הרבה פעמים נבואות בתנ״ך שכבר ממש התגשמו, זאת אומרת, צריך להיות עיוור לא לראות את זה. כתוב, ואתם הרי ישראל, אנפיכם תיתנו, ופרייכם תיסו לעמי ישראל, כי קרבו לבוא. זאת אומרת, הנביא מתנבא על הרי ארץ ישראל, שהאילנות יחזרו לתת פרי, והאדמה תתברך, וכן, כמו שקורה היום בארץ ישראל, כל כך הרבה חקלאות, אפילו מוכרים את זה לחוץ לארץ, ומוכרים כל מיני אפקטים, עגבניות שרי, ובזמן כל הגלות, ניסו כל מיני, לזרוע כל מיני דברים, ושום דבר, ארץ ישראל הייתה חרבה, הייתה על הפנים. זה חלק מקריאת שמע. כן, אז רואים את זה שהנה הנביא מתנבא, שאתם הרי ישראל, אנפיכם תיתנו ופריכם תיסו לעמי ישראל כי קרבו לבוא. ממילא רואים מפה, שמתי האדמה מתברכת, מתי מגיע פרנסה? בזמן קיבוץ גלויות, כי קרבו לבוא, שעם ישראל מתקרב לארץ ישראל. לכן הסמיכו את ברכת השנים, סליחה, את ברכת מקבץ נדחמו ישראל לברכת השנים, כי זה תלוי בזה. וכיוון שנתקבצו גלויות, נעשה דין ברשעים, שנאמר, ואשיבה ידי עלייך, ואצרוף כבור סיגייך, ואסיר הכל בדילייך.
כוונה שהקדוש ברוך הוא יצרף את עם ישראל ויסיר מהם את כל הרשעים שבהם. וכתיב, ואשיבה שופטה הרכיבה ראשונה ויועצה הרכיבה תחילה, אני קורא את כל הפסוק, אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. ממילא, אז מפה רואים שברכת אשיבה שופטנו כבר ראשונה, היא קשורה לקיבוץ גלויות, כי זה קורה מיד אחר כך. וכיוון שנעשה דין מן הרשעים, קלו הפושעים. מי זה הפושעים? הפושעים, אז בעיקרון הגרסה פה הייתה המינים. הצנזורה הנוצרית מחקה, כתבה הפושעים. הצנזורה, מה? הצנזורה, הייתה צנזורה בעם ישראל, במשך כל הגלות, צנזורה של הנוצרים, שהם לא מחקו כל מיני מילים, שהם לא רצו שיכתבו כל דבר שקשור לנוצרים, או כל דבר שקשור לישו, אז הם כתבו במקום איזה משהו אחר. אז רגע, ברכת המילים נתקן על הנוצרים, התקינו את זה בגלל הנוצרים. שנייה, אז הגמרא מספרת כל מיני דברים הרבה פעמים על ישו, על הנוצרים, אז שינו על זה, ואחרי זה מצאו במהלך, ברוך השם, היום אנחנו יכולים לכתוב מה שרוצים, אז מצאו כל מיני כתבי יד ישנים, וזה גם פתר כל מיני בעיות שלא הבינו אנשים, כל מיני דברים שלא היו מובנים כל כך במהלך הדורות, מצאו את הכתבי יד, זה השתנה. אז עכשיו, למשל, כל מיני כתבי יד שנכתבו בלי צנזורה או במקומות אחרים, או הגאות הבח הרבה פעמים הביא כל מיני דברים שהיו לו, הוא בדק כל מיני כתבי יד שהיו לו. על כל פנים, אז מה שקורה, אז יש למשל מצחיק, כן? כתוב, כל מקום שכתוב גוי, כל מקום שכתוב גוי בתלמוד או בתנ"ך, אז הם כתבו, במקום גוי, כתבו אקום. כי עובד כוכבים ומזלות, כוונה לא נוצרים, הם לא עובדים כוכבים ומזלות, אז רק גוי זה אקום, לא גוי. אז אחד הדברים המצחיקים שיש בדיון בגמרא על ישראל שהוא לא, ישראל שהוא לא, גוי שהוא לא אקום. גוי שהוא לא אקום, לא עובד כוכבים ומזלות, גוי שגר תושב. אז הם כתבו, בגלל שכתוב גוי, אז הם כתבו אקום שאינו אקום, אתה מבין? כאילו אקום שאינו אקום. כן, כל מיני דברים מצחיקים. לא, בגלל שהם שינו כל דבר שכתוב גוי, אז הם כתבו אקום. אז כתוב, יש הלכה, דיון בגמרא על גוי שאינו אקום, גוי שהוא לא עובד כוכבים ומזלות, אז כתוב גוי, אז הם כתבו אקום שאינו אקום. כי את הגוי שינו. בסדר? טוב, אז עכשיו הכל פנים, אז כן, אז צריך להבין, הנה, אז תבינו משהו. רגע, מי גם מה כתב את הגמרא? רגע. לא, אנחנו כתבנו, שנייה, תן לדבר. העם ישראל, הנוצרים, כפי שאתם יודעים, מקים הנצרות, היה יהודי שומר תורה ומצוות, קראו לו ישו, ישוע וכו'. הכל פנים, אז ישו, הייתה לו קבוצה, והתלמידים שלו היו לו 12 תלמידים מפורסמים, והם היו מתפללים בבית הכנסת, היו שומרים שבת, ביום שלנו היו מורבבים. זה היה כמו שיש נגיד חסידים, יש ספרדים, אשכנזים, יש קבוצה של נוצרים. ורובם היו גם יהודים. כל התלמידים שלו היו יהודים, כל ה-12. לא, ה-12 היו. לא, הכל פנים, אפשר לבדוק את זה אחרי זה. הכל פנים, מה שקרה זה ש... לא ניכנס לזה עכשיו, זה גם אפשר לדבר על זה, זה שיעור בפני עצמו. מה שקרה זה שהנוצרים, הם הלשינו הרבה פעמים על הפרושים ובפני הרומאים. בקיצור, היה פה בעיה ורצו להרחיק אותם מהיהדות, להוציא אותם מהיהדות. ומה שעשו זה שתקנו ברכה בתוך ה-18, ברכה נגדם. אז עכשיו הנוצרים לא יכולים להגיע לבית כנסת, כי אם הם מגיעים לבית כנסת, מה שקרה, יש ברכה שהם יקראתו ויעבדו והוא לא יכול לעלות גם חזן. זה היה השלב שהרחיקו אותם לגמרי סופית, ואז כבר הם נהיו בפני עצמם, ואז הם פנו לגויים. הם היו מתפללים באותו בית כנסת, תבין? כן, הם היו. הנוצרים הראשונים, לפחות 150 שנה, ויש מצב 300 שנה, הם שמרו שבת ביום שבת שלנו. אחרי זה שינו את זה ליום ראשון. אבל זה בערך 100 שנה, אני חושב, הם התפללו באותו בית כנסת. כן, כן, כן. כן, והסימן של הנצרות הקדומה, של תלמידי ישו, הנוצרים הקדומים, הנוצרים, קוראים להם הנוצרים היהודים, זה היה, איך אמרת? דג. כן, דג, זה הולך ככה, יש פה סימן ופה סימן. לכן תראו בארצות הברית, במיוחד בטקסס, יש הרבה מכוניות, תראו את הסימן הזה. זה על הדג הזה, כן. זה היה הסימן שלהם, זאת אומרת, נוצרי, היה נפגש עם נוצרי, אז הוא לא יודע אם הוא נוצרי או שהוא אולי מתחזה או משהו, אז הסימן היה, שזה היה הסימן, שהוא מראה לו את הסימן הזה, והוא מראה לו את הסימן הזה, אז זה הסימן שלהם, בשביל שהם ידעו לתקשר אחד עם השני. טוב, זה נושאים מעניינים. הכל פנים, וכיוון שנעשה דין מן הרשעים, קלו הפושעים. אז מי זה הפושעים? אז היה כתוב פה בעצם המינים. מינים זה תלמידי ישו הנוצרי.
לכן, הסמיכו את זה לברכת ראשי ושופטנו, וכולל, בברכה הוא כולל את זדים. מי זה זדים? אומר רבו דרם, זה מלכות רומי. זדים זה מלכות רומי עם ההם. איזה תקופה ישו היה? לפני, נגיד את זה ככה, 70 שנה אחרי חורבן הבית, כן? השני, בטח השני, כן. הוא היה בתוך הבית, זאת אומרת, הוא היה בזמן חורבן הבית. הוא התנבא על קצת, הוא זאת אומרת, דיבר על חורבן הבית, וכמה שנים לפני שזה נחרב. זמן התנאים. כן, זמן התנאים, כן. אבל זמן התנאים, לפי הגמרא, אז הרב שלו היה רבי ישוע בן פרחיה, שדחה אותו, יש אומרים שזה לא היה, שזה היו שתי ישוע, כי זה לא מסתדר בשנים, תוספות אומרים, זה לא כל כך פשוט. מיוחד שהיה לנו כל כך הרבה גרסאות וצנזורים, אז לא כל כך בטוח מה כתוב בגמרא. וכן מה שנעשה דין מהרשעים כללו הפושעים, וחולל זדים עמהם, שנאמר ושבע פושעים וחטאים יחדיו ועוזבי השם יכלו. וכיוון שכלו הפושעים, מתרוממת קרן צדיקים, נכתיב וכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנות צדיק. וכולל גרי הצדק עם הצדיקים, שנאמר, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, וסמיך לה וכי הגור איתך הגר בארצכם, אז לכן בברכת על הצדיקים מוסיפים גם את הגרים, ברכה מיוחדת על הגרים. השם אוהב גרים. כן, 36 פעמים בתורה, הקדוש ברוך הוא הזהיר על הגרים יותר מכל מצווה אחרת. שלא יזהור עליה כל כך הרבה פעמים. שבת יזהרו אולי 3-4-5 פעמים בתורה. טוב, ואחד מתרוממת קרנם בירושלים, שנאמר, שאלו שלא מירושלים, ישליו אוהבייך. מה זה ישליו? שאול? ישליו זה מלשון שלווה. שהצדיקים, אוהבי ירושלים, יזכו לשלווה. לכן הסמיכו את זה להצדיקים. מכיוון שנבנית ירושלים, בא דוד שנאמר, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את אדוני אלוהים ואת דוד מלכם ופחדו אל אדוני ולטובו באחרית הימים. זאת אומרת, אחרי שיבנה ירושלים ועם ישראל יחזור לבית המקדש, אז יבקשו את הקדוש ברוך הוא. כן, אני קורא תמיד את כל הפסוק ככה שיהיה את הפסוק. וכיוון שבא דוד בת התפילה, זאת אומרת, מעניין מה שכתוב פה. זאת אומרת, רק כשבא דוד בא התפילה. מה עם כל התפילות שאנחנו מתפללים? יענו מתפללים. אנחנו לא יודעים להתפלל. הגמרא אומרת במסכת לא זוכר, שנראה לי, אולי רובין, על כל פנים, שרבי אלעזר אומר שם שהוא יכול לפתור את כל העולם מן הדין. אז הגמרא בסוף מסבירה, הכוונה מדין תפילה. למה? כי כתוב שיקורת ולא מיין. אנחנו כמו שיקורים בגלות, ממילא אנחנו פטורים מתפילה, כי שיקור אסור לו להתפלל. אבל רואים פה, כיוון שבא דוד, בת התפילה. שיבוא דוד, אז יהיה תפילה. מה עם כל התפילות שאנחנו מתפללים כל היום? זה לא ממש תפילה. זה קוראים את הסידור, לפעמים מכוונים, לפעמים לא, לפעמים לא, גם את זה לא. אבל התפילה האמיתית שבא דוד, שנאמר... מה זה, התירים כאילו? לא, לא, התפילה, אז יהיה תפילה. הנה, אומר פה בדיוק, אני רואה פה אור החמה אומר, ואף על גב שגם בזמן הגלות יש תפילה, מכל מקום, לא תה, לעתיד לבוא, לא תהיה התפילה כעניין תפילה לעני, אלא תפילה של שמחה. כמו שכתוב, ושמחתים בבית תפילתי. הנה אותו עניין שאמרתי. לכיוון שבא דוד, בת התפילה שנאמר... מה לא הבנת? כתוב פה שבא דוד, שיבוא המשיח, אז יהיה תפילה. משיח בן דוד, כן. אז יהיה תפילה. אז שאלתי, מה עם כל התפילות שאנחנו מתפללים? אמרתי, זה לא תפילה, זה... איך זה נקרא? זה צל שחרות. לא, לא, נו, שבן אדם... אוח, לפעמים בורח לי המילים, אבל שבן אדם כאילו... פולקלור, זה נקרא, פולקלור. כן, אנחנו נאמנים למסורת, מתפללים 3 פעמים ביום. אתה צריך לראות את שאול מתפלל. כן? מתפלל... לא, אז לפעמים זוכרים לתפילה. יש הערות, אני אגיד לך, זה כמו שהמהר"ל שואל, המהר"ל אומר, בית המקדש, העולם חייב שיהיה בית המקדש. אפילו כתוב, יכול להיות שכתוב שבית המקדש, כן, לפני שבית המקדש, נבנה בית המקדש, הקדוש ברוך הוא בנה לו סוכה בבית המקדש, והתפלל לעצמו שבני ישראל יבנו שם בית המקדש. אז שואל המהר"ל, איך העולם מסתדר בלי בית המקדש? בגלות, איך העולם מסתדר בלי בית המקדש? איך יכול להיות שהעולם מסתדר בלי בית המקדש? זה הדבר הכי חשוב, זה החיבור שמיים וארץ. אומר המהר"ל שהעולם מסתדר על סמך הבית המקדש שהיה, ועל סמך הבית המקדש שיהיה. אז זאת אומרת, זה באמצע ככה, זה מסתדר, ביניהם ככה מסתדר, אבל אין לו קיום בפני עצמו. הכל פנים... תפילה של גלות גם. נכון, נכון, תפילה לעני, תפילה לעני, תפילה לעני. שנאמר,
והביאותים אל הר קודשי ושמחתים בבית תפילתי, וכיוון שבת תפילה בת עבודה של בית המקדש, שנאמר עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי, אז לכם מסמיכים את צמח דוד ושומע תפילה, ואז וכיוון שבת עבודה, בת התודה, שנאמר זובח תודה, יכבדני, זאת אומרת אחרי שאתה זובח את הקורבן, אתה צריך להודות להשם, לכן סמכו את ברכת העבודה לברכת ההודעה. מה זה ברכת ההודעה? מודים אנחנו לך, כן? אחרי הרצה, אנחנו אומרים מודים אנחנו לך. כי זובח תודה, יכבדני. שאנחנו, כן? ומה ראו לומר ברכת כהנים, אחר הודעה? למה לא דיברו פה על ישועתך כיוונו השם? מה לישועתך כיוונו השם? הברכה, שמח קרן ישועה. זה אותו ברכה. דיברנו פה על זה? לא, זה אותו ברכה, זה הברכה של רצה השם אלוהים בעמך ישראל תפילתם ש... מצמיח קרן ישועה. יש לו את הברכה שלו בעצמו. אה? ולפני תפילה, לפני... שלך כך תשמע קולנו. לפני שמע קולנו. את צמח דוד עבדך את הלמד הצמיח וקרמון תאום משועתך. הנה, הבאנו את זה פה. הנה, כיוון שבאת, סתכלו. איך מתרוממת קרנם שלמה בירושלים? ואז כמה שנמנה לשולם בא דוד, זה צמח דוד עבדך מעלת עצמיח, כן? כן. טוב, ומה ראו לומר ברכת כהנים אחר הודעה, כן? מתי אומרים ברכת כהנים? הטוב שימחה הולכן אל הודות, כהנים, כן? לכתיב, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים. אז אהרון הסמיך את ברכת כהנים ויברכם, למה הוא הסמיך את זה? לחטאת. אז תכף הגמרא תשאל, כתוב אחרי זה, כתוב מעשות. וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, אומר, אז שואלת הגמרא, אמא קודם עבודה, מה כתוב בפסוק? קודם כל כתוב הברכה, אחרי זה כתוב וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים. אמא, נגיד את ברכת כהנים, קודם ברכת העבודה, אחרי שומע תפילה, אומרת הגמרא, לא, תקרא טוב את הפסוק, לא סלקא דעתך, דכתיב, וירד מעשות החטאת וגומר. מי כתיב לעשות? מעשות כתיב. כתוב, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, מתי הוא ברך אותם? וירד מעשות, הוא כבר עשה לפני כן את החטאת והעולה והשלמים. אז ברכת כהנים זה היה אחרי שהוא יקרים. מעשות זה אומר שהוא עשה כבר? כן, מעשות זה לא כתוב לעשות, כתוב מעשות שכבר עשה את זה. טוב, זה דיוקים לשון הקודש. אתה מדבר בזמן המשכן? זה היה בזמן, ביום השמיני למילואים, שנתחנכו לעבודת המשכן. כן. אחרי העגל? בפרשת שמיני. אחרי העגל? כן, הרבה אחרי. העגל, המשכן היה אחרי העגל, לפי רש"י, לפי רוב המפרשים. אבל הוא קיבל את ההוראות לפני וכזה זה. לא, הפרשת תרומה ותצווה, לפי רש"י, זה שייך אחרי כי תישא. זאת אומרת, המעשה העגל היה לפניהם, אין מוקדם מאוחר בתורה. אבל למה זה מוזכר פעמיים? מה מוזכר פעמיים? נגיד, לפני שתי פרשות. כן, פעם אחת מוזכר, אחרי זה הולך בגדים, ואחרי זה זה חוזר עוד פעם למשכן. כן, אז פעם אחת מוזכר, אומרים שבין לבין זה היה המשכן. פעם אחת מוזכר שהוא מצווה אותו לעשות, ופעם השנייה מוזכר שהם עשו את זה. למה מוזכר בכלל הכל? זו שאלה טובה, למה יש ארבע פרשיות רק על דברים שבקושי מבינים. טוב, ממשיכה הגמרא. מי כתיב לעשות? מי עשות כתיב? שואלת הגמרא, ולאמרה אחר העבודה, נגיד את ברכת כהנים, מיד אחרי העבודה, לפני מודים. כן? הרי כתוב פה שמה? שאהרון עשה את החטאת העולה והשלמים, ואז ויברכם. אוקיי? אז למה אתה לא אומר את זה מיד אחרי עבודה? אומרת הגמרא, לא סלקא דעתך, דכתיב זובח תודה. מה כתוב? הרי מקודם הבאנו פסוק, שזובח תודה, שאחרי ההודעה צריכה להיות מיד אחרי העבודה. אז לכן את העבודה, אנחנו צריכים להסמיך לתודה. לכן מיד אחרי העבודה, אנחנו אומרים את התודה. אז שואלת הגמרא, שאלה כמו ששאלנו מקודם, אם אתם זוכרים, למה אתה סומך על פסוק אחד יותר מהפסוק השני? מי חזי דסמכת אי, סמוך אי, למה אתה סומך על הפסוק זובח תודה? תסמוך על הפסוק, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, וירד מעשות החטאת ועולה והשלמים, שברכת כהנים צריכה להיות מיד אחרי רצה. רצה, המחזיר שכינתו לציון, ברכת כהנים. אומרת הגמרא, מסתברא, מסתבר שיש להסמיך את מודים לעבודה. למה? כי עבודה והודעה אחד המילתאי. זה עניין אחד. מה זה הודעה? הודעה זה גם עבודה של מקום. הודעה, עבודה, זה אותו עניין. זל בזח, כמו שאומרים, בערבית. אבל איפה אומרים את העבודה פה? אה? ב-18. מה זה, איך אומרים את העבודה? רצה השם אלוהים בעמך ישראל ובאתם שבע, שב את העבודה לדביר ביתך. אז לכן מסמיכים
את ברכת כהנים לברכת עבודה. טוב, אומרת הגמרא, מה ראו לומר, שים שלום אחר ברכת כהנים, דכתיב ושמו את שמי בני ישראל, ואני אברכם, זה כתוב אחרי ברכת כהנים. אז ממילא, הקדוש ברוך הוא, הכהנים עושים את המצווה של לברך את עם ישראל, והקדוש ברוך הוא מברך את ישראל. מה זה הברכה של הקדוש ברוך הוא? שלום, שנאמר, השם מברך את עמו, והשלום. אומר רש"י. רש"י. איפה? חזור לרש"י, קודם, מההתחלה. על הסדר, כן, י"ז עמוד ב' למעלה. שורה חמישית מלמעלה, רש"י. על הסדר, כמשפט המקראות, גדל לפי קמן, הפקולי, יש אומרים שמסתכר בצמר גפן שנקרא פקול, אבו לה' אזכירו לפניו את אלי הארץ, אבו לה' כבוד שמו ספד אקרא בהדרת קודש. ומה ראו לומר גאולה בשביעית ולא רפואה אחר סליחה כדכתיב קרא סולח לכל עוונוך רופא לכל תכליוכי. מתוך שעתידין להיגאל בשביעית, שבוע שבן דוד בא בו חלוק משאר שנים, כדאמרינה מפרק חלק, שנה ראשונה רעה ולא רעה וכולי, עד ובשביעית מלחמות ומוצא לשביעית בן דוד בא, התחלת דגאולה היא, ואף על גב דאי גאולה לאו גאולה דגלותי, אלא שיגאלנו מן הצרות הבאות עלינו תמיד. יש לך? דאי ברכת קיבוץ ובניין ירושלים וצמח דוד יש לכל אחד ואחד ברכה לעצמה לבד מגאולה זו, אפילו אחר כיוון לשם גאולה עלה קבוע בשביעית. שבור זרוע הרשע, פה יש לך? שבור זרוע הרשע, אלו המייקרים את התבואה ומפקיעים את השאר, וממה ידי במפקיעי שערים כתיב, דכתיב בהי פרשת, כתוב באותו אותו מזמור, יערוב במסתור כאריה בסוכו, יערוב לחטוף אני. וכי הליסטים אורבת לעני, כתוב שהוא מתחבא לעני לשדוד אותו. מי שודד עניים? מה תשדוד אותו? אלא, וכי הליסטים אורבת לעני, והלא את העשיר הוא אורב. אורב זה הכוונה מחכה לו, מערב. אלא במפקיעי שערים הכתוב מדבר, שרוב דעתם לעניים הוא. כן, את מי הם הולכים לקרוע את העניים? וכבאי דוד, רח מעלה דמילתא, שבור זרוע הרשע ותן סובה בעולם, ובכך זרוע שבור, ורא תדרוש ראשו בל תמצא, וזה שהיה בדעתו להיות רשע, כשתדרוש ראשו לא תמצא, עוולה שלא הספיק לעשותה, זה מה שדוד המלך אומר. ורא תדרוש ראשו, בל תמצא, תבדוק איזה רשעה הוא לא עשה, רשע עשה את הכל. כן, למרות שיש פשט אחר, ורא תדרוש ראשו, בל תמצא. אם תדרוש את ה... את ה... ככה נראה, נחמן נראה לומר, ורא תדרוש ראשו, אם תחפש את הרע של הרשע באמת, בל תמצא. תמיד תראה שהיו שם איזה משהו ככה גם טוב, ככה, יש איזה נקודה פנימית טובה. בפרשת שיעית אמרה, ואם תאמר רש"י אומר שמיניתי, יש פה גרסה, עשיריתי. כן, עשירית. כן, אם תאמר עשיריתי, אז אשרי ולמה רקשו גויים, תרתי פרשתאי. זה שניים, אה? אז יש פה גרסה שאומרת, כן, על המזמור שאמרנו, שזה נמצא בתשיעית, אז רש"י פה שואל, ואם תאמר עשיריתי, אומר רש"י, אשרי ולמה רקשו גויים, חדאי, ככה צריך לקרוא. חד הפרשתאי. אנחנו אמרנו שדוד המלך אמר את הדבר הזה בפרשת תשיעית. באמת זה בפרשה עשירית, מזמור יוד. במזמור יוד, בתהילים. אז איך זה יכול להיות? אז רש"י שואל איך זה יכול להיות. אומר רש"י, אשרי ולמה רגשו גויים, זה בעצם מזמור, זה שתי מזמורים. בסדר? זה בעצם... אני חושב שזה עשירי, שזה המזמור העשירי, אז למה רשום התשיעי בכלל מלכתחילה? כתוב בגמרא תשיעי, שזה אומר את זה במזמור תשיעי. אז שואל רש"י, אנחנו רואים שזה אצלנו במזמור עשירי. מחוברים, אז זה בעצם מחוברים. הגמרא מסכת ברכות אומרת שאשרי ולמה רגשו גויים זה בעצם מזמור אחד, הפרידו את זה אחרי זה. זה בעצם מזמור אחד, אז בעצם זה בתשיעי. לא יודע מי. ופריכם תיסעו לעמי ישראל כי קרבו לבוא, עלמא קיבוץ גלויות בעת ברכת השנים היא. וכיוון שנתקבצו גלויות נשא דין ברשעים קודם שנתיישבו בירושלים, שנאמר, ואסיר הכל בדילייך, ועל ידי כן ואשיבה שופטך כבראשונה ויוצאך כבתחילה, כמו לשעבר ציון במשפט יפדה ושביה בצדקה, לכן שמחם לקיבוץ גלויות ואשיבה שופטנו וצדקנו במשפט, כלו הפושעים שאינם מאמינים בדת משה שהייתה מן השמיים. מעניין מי כתב את זה. שהיא, יש פה כתבי יד, אמינים תלמידי ישו הנוצרי. ככה יש פה כתבי יד באות למד. תראה איך אמרתי לך. לכך סמכו לה ברכת הפושעים שלמר עוזבי השם אלו הפושעים, ושבר פושעים היינו זדים כדמר פשעים, אלו המרדים, אחר ישובו בני ישראל, אחר שישובו לבית המקדש וביקשו הקדוש ברוך הוא ודוד מלכם, זובח תודה אחר זביחת אין הודעה, וירד מעשות החטאת ועולה וגומר חלדה מילתאי, אף הודעה עבודה של מקום, הוא. זה אוב או שיש זמן לתוספות אחד? יש זמן לתוספות אחד. אין זמן, אתה יכול לעשות קורבנות. חזק וברוך.